እናቴ በቃ በስስት በናፍቆት ነው የሞተችው ልጆቼ እንዳለች ነው በቃ በስስት ነው የሞተችው እናታችን הביקור הראשון של הלילין קאסה בארץ ישראל לאחר 20 שנות המתנה באדיס אבבה לא היה משמח הוא הגיע לכאן לאחר שהתבשר שאימו הקשישה עומדת למות רשות האוכלוסין וההגירה העניקה להללין אשרת כניסה של תייר בת חודשיים והתנתה את כניסתו לארץ בערבות של 30 אלף שקלים. אני כזה לג'וץ שנדימת עולן יקרו תהתי ענאו נדימי מהנד להתק עלל נדימתה. לפני 16 שנים ההורים שלו עלו ארצה והוא נשאר מאחור ממתין לעלות לארץ. 16 שנים של נתק בין בן להורה וחמש אחיותיו. לאחר שנים ארוכות הוא זכה סוף סוף לראות את אמו, אלא ששלושה ימים לאחר מכן היא נפטרה. הוא לפחות הוא ראה אמא, והאחים שלי גם שאירו אבא. אנחנו מבקשים שיעלו לארץ, שאירו אבא, שיבואו לפחות שאירו אבא. מחר נגמרת להללין אשרת התייר והוא יידרש לעלות על מטוס בחזרה לאתיופיה. רשות האוכלוסין וההגירה סרבה להאריך את שהותו בארץ. זמן האביב של הללין בן 89, סיעודי כבר שנים רבות. עכשיו יותר מתמיד הוא צריך את בנו לצידו. הקצ'ו משתיע מועדת. היה האמת אני רוצה לי יוצא לו זה. היה האמת. אהון תעלם תלייץ משתיע. אהון נגדי. יקד לבן ילה. יענו. כל הזמן היא אומרת ילדים שלי ופתאום אני נפטרה. אמא ממש מסכינה. הללין ושני אחיו הם לא היחידים שנותרו מאחור. כמותם ממתינים באתיופיה עוד 8,000 מעוכבי עלייה. בשנת 2015 החליטה הממשלה להעלותם ארצה, אלא שמאז יישום ההחלטה נדחה פעם אחר פעם. וגם היום לא ברור מתי זה יקרה, אם יקרה. היהודים האלה, רוב המשפחה שלהם כאן, כמעט כולם מדרגה ראשונה, מדרגה שנייה, מחכים כבר לעלות לארץ. אך לצערנו עד עכשיו הם ממתינים. מרשות האוכלוסין וההגירה נמסר כי הללין קאסה יצטרך לכבד את ההתחייבות שנתן לפני הכניסה לארץ או שיגש ללשכה ויערר על ההחלטה. נכון לעכשיו הללין צפוי להמריא מחר לאתיופיה ולהיקרא שוב ממשפחתו, אלא אם כן מישהו ברשות האוכלוסין וההגירה יחליט אחרת.